תהו מוישיינו, תהו אלוהיכנו, תהו אדוננו, תהו מלכנו, תהו בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח.
נדבר קצת היום על התורה. ונראה מה המצב שלנו כרגע לפני המלחמה, איך אנחנו מתארגנים. אתם יודעים שדימון הזה על הכוונת מאוד. אחד, שתיים, שומעים? אחד, שתיים, שלוש, שומעים? שומעים לא טוב. שתיים, שלוש, ניסיון, לא טוב. ארבע, חמש, שש, לא טוב. וואן, טו, טרי, חריט. כן? אני לא שומע. אחד, שתיים, כן, עכשיו שומעים. אבל הם לא שומעים. שומעים? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. יותר טוב? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, F, Y, Z. עוד לא טוב? דו רה מי פה סול לה סי דו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אחת, שתיים, טוב? הנה, בסדר, הם אומרים. בסדר. בשעת קבלת התורה הקדושה, הילקוט ראובני אומר דבר פלא, שבשעת קבלת התורה נעקר הר המוריה ובא למדבר כדי שתינתן התורה על מקום מעולה זה. וזה פלא, צריך להבין למה צריך היה להביא את הר המוריה שיעקר מארץ ישראל, יבוא למדבר ויחנה על הר סיני כדי שהתורה תינתן עליו. ויש הרבה הם. למה השם עשה נס כזה? אבל כדי להבין זאת
נזכור מה שכתוב בפסוקים. ויתייצבו בתחתית ההר, והר סיני עשן כולו. בעל התורים אומר שנתלש ההר ממקומו ונעשה כהר על גבי הר. ונשאלת השאלה, אם נתלש ההר, הר סיני, אז מה צריך להיות למטה? או מישור או עמק. אז איך הוא אומר שנתלש ההר ממקומו ונעשה הר על גבי הר? והוא לומד את זה ממה שכתוב בפסוק, והתייצבו בתחתית ההר והר סיני עשן כולו. אז שומעים שני הרים רצוף. אבל לפי מה שאמר הילקוט ראובני זה מסתדר. שנתלש ההר זה לא הר סיני, אלא נתלש ההר, הר המוריה, והגיע למדבר, ונהיה הר על גבי הר, הר המוריה על גבי הר סיני. ולמה צריך היה את כל זה? אז צריך לדעת שבעצם התוספות הקשו ושאלו, למה צריך היה לכפות את הר סיני ואת הר המוריה על עם ישראל? שהרי כתוב, ויתייצבו בתחתית ההר. מה זה בתחתית ההר? לא בצדי ההר, לא בשיפולי ההר. בתחתית, אם מרימים הר, מתי נמצא מלמטה בדיוק, זה נקרא בתחתית. אז פירושו שעם ישראל היו בתחתית ההר. למה? השם כפה עליהם הר כגיגית. אמר רב אבדימי, רב אבדימי בר חמא בר חסה, אמר מלמד שכפה עליהם הר כגיגית, אמר לישראל, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. למה היה צריך לאיים ולכפות על עם ישראל בהר סיני? הרי עם ישראל צדיקים היו והסכימו לקבל את התורה אפילו שלא שמעו מה כתוב בה, והקדימו ואמרו נעשה ונשמע. זה ידוע לכל ילד שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע. השם התפעל, מי גילה את הסוד הזה לבניי? שרק מלאכי השרת יודעים. להגיד נעשה לפני נשמע, בדרך כלל אנשים קודם כל שומעים, ואחר כך מחליטים אם לעשות. עם ישראל מיהרו והסכימו לקבל את התורה. אז למה צריך לכפות עליהם? מדרש תנחומה אומר שעם ישראל הסכימו לקבל תורה שבכתב, אבל פתאום התברר להם שיש גם תורה שבעל פה. בתורה שבעל פה יש בה דקדוקי מצוות קלות וחמורות, ועזה כמוות, בקשה כשאול קנאתה. ומי לומד אותה? רק מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא בכל ליבו ובכל מאודו. אז עם ישראל לא הסכימו לקבל את התורה שבעל פה, על זה לא דיברנו. מה אמר להם הקדוש ברוך הוא? אמר להם, אם אתם מקבלים מוטב, אם לאו, שם תהיה קבורתכם. אין דבר כזה תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. כתוב בתורה, וקשרתם לאות על ידכם. מה הכוונה? איזה מצווה זו? איזה? תפילין. איפה כתוב תפילין? איפה כתוב איפה קושרים? איפה כתוב מה קושרים? איפה כתוב מה זה תפילין? איפה זה כתוב? בתורה שבעל פה. זה תורה שבכתב, ויש תורה שבעל פה. כתוב, וזבחתם וזבחת כאשר ציוויתיך. איך זובחים? איך הלכות שחיטה? מאיפה יודעים? מה זה סכין? כשרה? איך? מה? לא יודעים. בלי תורה שבעל פה, אין תורה שבכתב. אי אפשר לקיים תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. החתם סופר מסביר למה היה צריך לבוא הר המוריה להר סיני. והוא אומר ככה, מסירות הנפש של אברהם אבינו בניסיון של העקדה הייתה על תורה שבכתב. למה?
אברהם אבינו שמע מפי הגבורה. מי זה הגבורה? הקדוש ברוך הוא. הוא שמע מהקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק, ועלהו לעולה. ממי הוא שמע? מהקדוש ברוך הוא ישירות. מה זה נקרא? תורה שבכתב. תורה שבכתב זה תורה ישירות מהקדוש ברוך הוא. יצחק אבינו היה לו מסירות נפש על תורה שבעל פה. ממי שמע יצחק אבינו שהוא צריך ללכת ולעקד? מאברהם אבינו. אברהם אבינו זה תורה שבעל פה, זה לא התורה שבכתב. אברהם אבינו שמע מהקדוש ברוך הוא, זה תורה שבכתב. הוא שמע מפי הנביא. מי זה הנביא? אברהם אבינו. זה תורה שבעל פה. והוא הסכים לעקוד את עצמו על תורה שבעל פה. אז זה מסירות נפש גדולה. ואומר חתם סופר שהניסיון הגדול יותר של יצחק אבינו, כיוון שהיה יכול להגיד לאברהם אביו, אבא, אתה כבר מבוגר, בן 137, זה לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אמר לך שאתה צריך לעקוד אותי. הרי אתה לימדת את כל העולם שלא זובחים בני אדם, לא מביאים קורבנות אדם, ואתה עכשיו לוקח אותי קורבן. ככה היה יכול לטעון, והוא לא טען. הוא מסר את נפשו על תורה שבעל פה, על מה שהוא שמע מפי אביו. יפה היה כוחו של יצחק מאביו אברהם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עם ישראל לא הסכימו לקבל תורה שבעל פה. אמרו תורה שבכתב, אהלן וסהלן, נעשה ונשמע. תורה שבעל פה לא הסכמנו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עקר ותלש את הר המוריה, שיצחק אבינו הקריב את עצמו במסירות נפש על תורה שבעל פה, כפה עליהם את ההר ואמר, אם אתם מקבלים את התורה שבעל פה כמו שאביכם יצחק קיבל אותה על עצמו במסירות נפש, מוטב, ואם לאו, שם תהא קבורתכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לימד את עם ישראל שבלי לימוד תורה שבעל פה ובמסירות נפש אין קיום לעם ישראל בכלל. עם ישראל בלי תורה שבעל פה ובמסירות נפש, מוטב ששם תהא קבורתכם. עכשיו זה ברור למה היה צריך לעקר הר המוריה ולבוא עד להר סיני. עכשיו מה למדנו? למדנו שהר סיני הוא מלמד על עסק התורה, והר המוריה הוא מלמד על מסירות נפש. התורה ניתנה על הר סיני וגם הר המוריה. אז צריך גם תורה וגם מסירות נפש. אז ידוע שדוד המלך אמר מזמור שיר לבני קורח, יסודתו בהררי קודש. איזה הררי קודש? הר סיני והר המוריה. אוהב השם שערי ציון, אין לקדוש ברוך הוא אלא ארבע עמות של הלכה. מאז שחרב בית המקדש אין לקדוש ברוך הוא אלא ארבע עמות של הלכה, ואלה שיושבים ועוסקים בתורה ובזכותם הוא מחזיק את כל העולם כולו, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. ולומדים תורה במסירות נפש, כי לחיות עם 600 שקלים ולחיות אולי עם 2,000 שקלים, להחזיק משפחה עם 10 נפשות, זה מסירות נפש שאין כדוגמתה. ואלה הם שומרי החומות ומקיימי העולם. אז זה נקרא תורה ומסירות נפש. פעם אחת היה הדברי חיים, הרבי מצאן זכר צדיק לברכה, אצל הרב הקדוש הרבי מרוז'ין,
והוא ראה את עבודת הקודש של הרבי מרוז'ין, שזה היה עבודת הקודש במסירות נפש גדולה. ודברי חיים היה צדיק וקדוש, והיה גם כן תלמיד חכם עצום וגאון, אבל הוא כל כך התפעל מעבודת הקודש במסירות נפש של הרב מרוז'ין, הרבי מרוז'ין, שהוא אמר לחסידים שלו כשהוא יצא מאצלו, הר סיני ניתנה עליו התורה, הר המוריה נעקד יצחק במסירות נפש, אבל את בית המקדש בחר הקדוש ברוך הוא שיבנה היכן? בהר המוריה. ללמד שעדיפה וחשובה עבודת השם במסירות נפש מעסק התורה. והוא רמז להם שהרב הקדוש, הרב מרוז'ין, עבודתו חשובה במסירות נפש יותר מעסק התורה שלו. יוצא ששני הערים אומרים לנו עסק התורה ובמסירות נפש. דוד המלך אומר, שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. שיר המעלות, אשא עיניי להרים, איזה הרים? הר סיני והר המוריה. מאין, אם אני משים את עצמי כמו עין במסירות נפש, יבוא עזרי. אבל כששמים מאין, התורה אומרת בעצמה, גמרא בברכות סמך ג', מניין שאין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה, שנאמר זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. זאת אומרת, דברי תורה לא יכולים להתקיים אלא אם כן אדם לומד תורה, עסק התורה, ובמסירות נפש. לכן הוא צריך להיות ממית עצמו עליה, אחרת היא לא תתקיים בו. אז זה פסוק מפורש בתורה שאדם צריך להעמיד עצמו באוהלה של תורה. מעתה ברור למה הרכיב הקדוש ברוך הוא את הר המוריה על הר סיני, ואם ישראל עושים כן מוטב, ואם לאו שם תהיה קבורתכם. אז אוי ואבוי אם לא תהיה תורה לישראל, תבוא מלחמה על עם ישראל, כמו שנאמר, שם תהיה קבורתכם רחמנא ליצלן. אנחנו חיים בתנאי, בתנאי, אם מקבלים תורה שבכתב ובעל פה ובמסירות נפש מוטב, ואם לאו שם תהיה קבורתכם חס ושלום. עכשיו בואו נראה דבר נוסף, עוד נקודה חשובה, איך עובדים את השם יתברך עם התורה. יש דבר פלא, הגמרא בירושלמי אומרת, איך ייתכן, ככה זה מופיע בעבודה זרה, איך בנו את בית המקדש על הר המוריה? הרי שנינו במשנה בעבודה זרה, כל מקום שאתה מוצא הר גבוה וגבעה נישאה בעץ רענן, דע שיש שם עבודה זרה. כשעם ישראל נכנסו לארץ ישראל, היו פה הכנענים, והם עבדו עבודה זרה, כל הארץ הייתה מלאה עבודה זרה. אז הם עבדו עבודה זרה תחת כל עץ רענן, ועל כל הר גבוה, ועל כל גבעה נישאה. אז איך בנו את בית הבחירה על הר המוריה? ודאי שעבדו שם עבודה זרה. ואיך בונים את הר, איך בונים את בית המקדש? על הר שעבדו עבודה זרה. זה מה ששואל התלמוד ירושלמי. מתרץ תלמוד ירושלמי שבניית הר, בניית בית המקדש על הר המוריה הייתה על פי הנביא גד, כמו שכתוב בדברי הימים א' כף א', ביעל דוד בדבר גד אשר דיבר בשם השם. אז אנחנו שומעים זה על פי נביא. עכשיו השאלה, מה זה על פי נביא? למרות שהיה עבודה זרה, אז הנביא אמר,
או שלא הייתה שם עבודה זרה, והנביא גילה. הירושלמי לא מתרץ, הוא רק אומר זה היה על פי הנביא גד. החתם סופר אומר בשם ריבו, הרב נתן אדלר, זכר צדיק וברכה, בלשון הזאת, ומורי הגאון החסיד שבכהונה, מורנו הרב נתן אדלר קץ, הוא היה כהן צדק, זכר צדיק וברכה, פרש על פי מדרש רבה, פרשת וירא, כתוב בפסוק שהלך אברהם לעקוד את בנו, וירא את המקום מרחוק, שראה הוא מקום ולא הר. וירא את המקום, לא כתוב וירא את ההר. אז זה היה מקום, זה היה עמק. אלא התפלל אברהם אבינו לפני השם, ואמר אין כבודו של מלך לשכון בעמק. שמע השם את תפילתו, ונעשה עמק הר. אז מתחילה הוא היה עמק, ולפי בקשתו של אברהם, שאין ראוי ואין כבוד למלך, מלך מלכי המלכים, אז הקדוש ברוך הוא הסכים איתו, ועשה את זה הר. ואמר על זה הרב, רבי נתן אדלר, זכר צדיק וברכה, שעל זה הצטער דוד המלך עליו השלום כשאמר, אם אתן שנת לעיניי לעפעפי תנומה, עד אמצא מקום משכנות לאוויר יעקב. איך אני יכול לישון? אני מחפש מקום לבנות את בית המקדש. אבל אין מקום שאני יכול לבנות עליו משכנות לאוויר יעקב. הרי הקדוש ברוך הוא אי אפשר לבנות על מקום שטוח, זה לא כבוד למלך, צריך על מקום גבוה. איפה נמצא מקום משכנות לאוויר יעקב? הרי על כל מקום גבוה עבדו עבודה זרה. עד שבא גד הנביא וגילה לו את הסוד. סליחה, מה הסוד שהוא גילה לו? הוא גילה לו שזה בכלל לא היה הר, זה היה עמק, והקדוש ברוך הוא הפכו להר. זה התירוץ של הרב נתן אדלר. ונשאלת השאלה, למה צריך את כל הדבר הזה? אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, אז זה היה הר מהתחלה, והיה מונע מהכנענים לעבוד עבודה זרה. למה הוא צריך שיהיה בהתחלה עמק? יבוא אברהם ויתפלל, ואז הוא ישמע לאברהם, ואז הוא יהפוך אותו להר. מה זה, עושים ניסים בחינם? למה? אלא זה בא ללמד אותנו דבר גדול מאוד. כשהקדוש ברוך הוא בחר את הר סיני לתת עליו את התורה, זה לא בגלל שהוא הר גבוה, הוא ההר הכי נמוך שיש במדבר. ולמה דווקא שם? אלא אמר רב יוסף, לעולם ילמד אדם מדעת קונו, שהרי הקדוש ברוך הוא הניח כל הרים וגבעות וישרה שכינתו על הר סיני, כדי ללמד ענווה. הקדוש ברוך הוא מלכו של עולם, יכול להתגאות, ודאי כי גאו גאה, אבל מה הוא רצה? ללמד אותנו ענווה. לכן בחר את הר סיני. אז יש לשאול, אם ככה למה עקר את הר המוריה ושם אותו על הר סיני? אז אנחנו מחטיאים את המטרה. אם המטרה ללמוד מהר סיני שהוא נמוך, למה שמים לנו עכשיו הר מעליו? אלא יש עוד דבר שצריך ללמוד. בספרים הקדושים כתוב שכל דבר שהוא נגע לכבודו של אדם, צריך אדם להשתמש במידת הענווה ושפלות הרוח. אבל כשהדבר נוגע לכבוד שמיים, צריך להתלבש בגאווה של קדושה. כמו שנאמר ביהושפט המלך, ויגבה ליבו בדרכי השם. למה? כי היצר מקטין את האדם ואומר לו, מי אתה? אתה יכול להתקרב לקודש? אתה יכול לעבוד את השם, אתה ראוי בכלל? ככה רוצה להוריד היצר רע את האדם. אז צריך עזות וגאווה של קדושה כדי לעבוד את הבורא. לכן כתוב בשולחן ערוך הלכה ראשונה, לא יבוש מן המלעיגים,
אדם צריך ללכת בגאון, בלי בושה, עם מגבעת וחליפה, שיתפוצץ העולם. אתה מחילו של הקדוש ברוך הוא, אין לך במה להתבייש. ויגבה ליבו בדרכי השם. את זה מי מלמד? הר המוריה. הוא היה בהתחלה עמק, והוא נהיה הר. למה? כי אברהם אמר, אין ראוי לעבוד את הבורא על מקום נמוך, אלא במקום גבוה. אז לכן צריך גם את הר המוריה. הר סיני מלמד ענווה, כשאנחנו עובדים את השם, כשאנחנו כלפי עצמנו, כבודנו, אבל כלפי כבוד שמיים, צריך שיהיה גאווה של קדושה. לפי זה אפשר להבין דבר נפלא. אומר הצבי צדיק בפרשת יתרו, והגבלת את העם סביב למור, הישמרו לכם, עלות בהר ונגוע בקצהו, כל הנוגע בהר מות יומת, במשוך היובל, הם יעלו בהר. מה זה הר? הר זה מבטא גאווה. הר, גבעה זה יותר שפל, תלולית זה פחות, מישור זה, עמק זה, הר זה גאווה. מה מזהירה התורה? הישמרו לכם עלות בהר. אל תהיו בעלי גאווה. כי תועבת השם כל גבה לב, מי שמגביע את ליבו, מי שהוא בעל גאווה שמתעב אותו. לא רק יזהרו וישמרו לעלות בהר, אלא אפילו נגוע בקצהו, שלא יהיה לכם קצה ושמץ של גאווה. כי כל הנוגע בהר מות יומת, מי שמתגאה מות יומת, אין עליו הגנה, השם מסיר עליו ממנו את השגחה. אם השם מתעב אותו, הוא מרוחק ממנו, ממילא הוא מופקר, מי יציל אותו? מי ישמור עליו? לפני שעבר, גאון. לפני שאדם נשבר ונופל, מה קדם לזה? גאון. גאווה. אז לכן צריך להיזהר, ישמרו, עלות בהר ונגוע בקצהו. אבל מה כן? כתוב במשוך היובל, המה יעלו בהר. מתי מותר? ביובל. מה זה יובל? ויגבע ליבו בדרכי השם. יובל, יוד וב בית למד, ויגבע ליבו בדרכי השם. אם אדם מגביע ליבו בשביל כבוד שמיים לעבודת השם, זה מותר. המה יעלו בהר. אבל אם זה כלפי עצמו, בשום אופן לא. אם כן, אנחנו צריכים לראות, אנחנו נמצאים בדור של צערנו הרב, משפילים את לומדי התורה, ואומרים שלומדי התורה הם פרזיטים, וקוראים לאלה שנלחמים, אלה הפריירים, ויש מלחמה. המלחמה הזאת תביא את המלחמה הקרובה. למה? כי נוגעים בבבת עינוש לקדוש ברוך הוא. אין לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ארבע עמות של הלכה. הקדוש ברוך הוא לא בחר בעם ישראל בגלל F-15 ו-F-16, ולא בגלל F-35, ולא טנק מרכבה עם מעיל רוח, ולא עם כיפה סרוגה, כיפת ברזל, והוא רוצה כיפה שחורה, והוא רוצה מגבעת, והוא רוצה שומרי תורה, והוא רוצה שנהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש, ונהיה עם סגולה, ולא קשקשת, אנחנו לא עשיו, עשיו על חרבו חי, אנחנו הכל כל יעקב, בידיים ידי עשיו. אם קולו של יעקב נשמע בבתי מדרשות, ובבתי כנסיות, אין ידיו של עשיו שולטות. אנחנו יכולים לנצח את כל אומות העולם מבית המדרש. איך יעקב ניצח את עשיו כשהוא בא אליו עם 400 ראשי גייסות? והרי הוא איש תם יושב אוהלים, זה לא אחד שהוא מלומד, למד קראטה, ג'יו ג'יצו, לא, זה יעקב אבינו. איך הוא ניצח?
עם חוכמת התורה. הוא גמר עליו על עשיו, הוא גרם לו לנשק אותו ולחבק אותו וכו', כשהוא המתין להרוג אותו. איך עושים כזה דבר? מי שלומד תורה יודע. הנה אתם רואים, אני אמרתי כבר בשנים האחרונות, שאם השם רוצה הוא יראה לנו איך הוא יסכסך בין האומות והם יארגו אחד את השני, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תשברנו. והנה אנחנו רואים, עיני עינק, הסורים הורגים את הסורים, הלובים הרגו את הלובים, המצרים הורגים את המצרים, כל אחד התימנים את התימנים, כל אחד הורג את... ואנחנו בינתיים פה, בינתיים יושבים ורואים, וכולם מסתכסכים. והיה טורקיה בהתחלה עם איראן, והיה עם סוריה, עכשיו נהיו אויבים, זה נהיה ככה ותפך ככה, והכל משתנה כל רגע. מי עושה את זה? הקדוש ברוך הוא. פתאום נותן להם פיגוע בסיני, הורגים את המצרים. במקום להרוג יהודים, הורגים מצרים. נהיה סכסוך ביניהם, עכשיו מלחמה ביניהם. יש בעיה לקדוש ברוך הוא סכסך? אין לו בעיה. אבל אנחנו צריכים להיות ראויים. אז אם עם ישראל עושה תשובה ולומד תורה, אז הזכויות האלה עושות את כל הבלגנים אצלהם. אבל אם פה בעם ישראל יוצאים מנהיגים יהודים נגד היהודים שמקיימים את העולם ושומרים על עולם התורה ועל העולם כולו, הם מזמינים מלחמה. על זה אני רוצה להראות לכם עכשיו סרט בכורה, בכורה בדימונה, בגלל שהקור נמצא פה, אז לכן אתם צריכים לדעת מה יגן עליכם. שום מטריה, שום נונמם, שום כיפה, שום דבר לעזור. התורה שתהיה בדימונה תציל אתכם. אבל אתם תצטרכו להרבות בתורה, ואני אסביר לכם מה צריך לעשות. הסרט שאתם הולכים לראות עכשיו מדבר על המצב שבו אנחנו נמצאים במלחמת הפריירים נגד המנצחים. שם הסרט, המנצחים. בבקשה. אז יש עכשיו סוגיה, היא נוגעת לחיים של כולנו. האם מגייסים את עולם התורה או לא מגייסים? אם לוקחים אנשים שלא לומדים ואין התורה אומנות שלהם, וזה לא אנשים שפקירו את כל חייהם של העולם הזה בשביל התורה ומתמסרים רק לתורה ומוכנים לחיות בעוני בפת לחם חרבה, אם לא מדברים על אלה, אז כל הרבנים כולם לא אמרו שלא לגייס את אלה שלא לומדים. יש מספיק חרדים כאלה, ועל אלה לא מדברים. מדברים על לומדי התורה באמת. מי שלא באמת, יש לו דין שרודף. דין שרודף זה הדין חמור ביותר בתורה. אומר החזון איש, הוא רודף אחרי בני הישיבות שירצו לגייס אותם בגלל הכמויות שהן לא אמיתיות. מי שלא לומד באמת, הוא מסכן את כל עולם התורה והעולם כולו. קצת היסטוריה של העם היהודי, שלא ביבי יודע, לא פרס, לא ברק, לא מופז, הם לא יודעים בכלל מהי ההיסטוריה היהודית. הם מכירים את ההיסטוריה רק מהפלמח, אולי קצת לפני כן מהשואה, אבל לא הרבה מעבר לזה. כי את ההיסטוריה של היהודים הם קראו אצל אומות העולם, בשיעורי היסטוריה, כמו שמלמדים בית ספר ממלכתי. אבל אף אחד מהם לא עבר ללמוד את כל התורה שלנו. אף אחד מהם לא קרא את כל התנך. ואם קרא את כל התנך, אז לא הבין מילה וחצי מילה לפי התנהגותו. אני לא מדבר שלא קרא את השס, את כל החוכמה של העם היהודי, שהיום כבר הדרום קוריאנים לומדים את התלמוד בבלי 54 מיליון איש. ובירדן כבר מוכרים גמרא בירדנית, ופה בבתי ספר עוד לא החליטו בכלל ללמד דבר כזה. אבל את כל התורות והתרבויות של אומות העולם זה לומדים. יהדות זה מוקצה. כשקמה המדינה התכוונו שהצבא יהיה כור ההיתוך להפוך את כולם
כולם לעיסה אחת ומקשה אחת, שכולם יפרקו עול ויהפכו להיות כמו שהמדינה רצתה, ציונים שהולכים על פי האירופאים והאמריקאים. אז עכשיו מנסים לעשות את זה בכוח החוקים, בגלל שרוצים לבטל את התורה, ורוצים שלא רק לא ילמדו ויבואו לצבא, רוצים שלא ילמדו וייצאו גם לעבודה, ולא רוצים רק שיצאו לעבודה, אלא גם רוצים שלא ילמדו תורה, אלא ילמדו ליבה. או אתה הופך להיות כמו גויי הארץ, או שאתה לא תהיה. היו אומות שהבינו את המעלה של עם ישראל, שכל ההצלחה של עם ישראל זה בגלל התורה, ולכן הם לא נטפלו להרוג אותה, הם פשוט שרפו להם את התורה. לא רחוק, ברוסיה לפני עשרות שנים מנעו מיהודים לעסוק בתורה. מי שנתפס עוסק בתורה שלחו אותו לסיביר. אם רק יגעו בעם ישראל, ביהודים האלה שיושבים בתורה, והם מעטים, הם בכלל לא נצרכים, הם גם לא מתאימים. פה הוא תורם את החלק הכי טוב שהוא יכול לתרום לעם ישראל, בתמורה של 600 שקל לחודש. אם זה היה להשתמד, אחרי 3 שנים או אחרי הפטור היו הולכים לעבוד בגדול. אבל הם לומדים כל הזמן עשרות שנים בתנאים האלה. אם הרב קניבסקי, גאון ישראל וקדושו, יצא במכתב חריף, משהו לא רגיל מימיו, להגיד זהרו על קיומכם, הקדוש ברוך הוא מקפיד שמי שנוגע בבבת עינו זה שומרי התורה והמצוות, הוא מטפל בו אישית. החזון איש זכר צדיק לברכה, כשבא אליו ראש הממשלה הראשון מנוחתו שדה בוקר, אז הוא אמר לו, אם אתה יוצא למלחמה, אם אתה מחזיק בנשק, יבואו מולך גם כן עם נשק. אם אתה לא בא עם נשק, אתה בא עם הכוח האלוקי, אתה בוטח בשם. תסתכל לדוגמה היום, עם מה הערבים הולכים? אין להם צבא כמו שלנו, והם לא פוחדים מאיתנו בכלל. הם באים עם אללה אכבר, אללה אכבר, אללה. הם אומרים את שם השם, ואתה אומר, F-15, F-16, מזלטים, חרטטים. אתה בא עם זה, הם באים עם אללה אכבר, ואתה לא יודע איך לגמור את העניין. הם כנופיות, בלי צבא סדיר, ואתה יכול להפציץ את אבו אבו עום, והם בינתיים נעלים את המדינה ואת הסדר היומי שלנו. קובעים אם אתה תהיה בלחץ, אם תלמד בבית ספר, לא תלמד עם הילדים. הם קובעים, בודדים, בודדים. העזרה הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא, הבטחה אלוקית. אין שום הבטחה בתורה שאם אתה תדע ללחם, אז אתה תנצח. יש רק הבטחה אחת, אם בחוקותיי תלכו. שם אני מבטיח את ההבטחה הזאת, אתם תשכבו, מיליארדים יבואו. כלום, קין וך אפס בשבילי. מלאך אחד ישמיע להם שירה והם ימותו כולם. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כל קיום העולם, לא רק של היהודים, סינים, יפנים, אמריקאים, אירופאים, מתקיים בזכות לומדי התורה, כי אם לא, אין לקדוש ברוך הוא חפץ בעולם. הוא לא ברא את העולם בשביל ג'אז וטרנס ופייסבוק וטוויטר. הוא ברא את העולם בשביל לומדי התורה וציווה בתורה, והגית בו יומם ולילה. עכשיו לצערנו הרב יש הרבה משתמטים מהחיוב הזה, כולל אלה שקוראים לעצמם פריירים, והם באמת פריירים, שהם לא לומדים תורה. והיום ישראלים, אני לא יודע אם הם יהודים, מחליטים שמה שאומות העולם הכי גרועים ניסו לעשות כדי לבטל את עם ישראל ממהותו, הם לוקחים על עצמם את האחריות כדי לשרוד עוד קדנציה. בשביל זה הם מוכנים לפרק את כל השדרה של העם היהודי. מה עם 25% משתמטים שמאלנים שדואגים למסור חיילים של צהל ולהלשין עליהם להג שיעצרו אותם באירופה? לא נלחמים נגד החרדים, אתם לא מבינים, אתם תמימים. נלחמים על התורה, רוצים לעקור את התורה, כי מי מחזיק בה? החרדים. אמרתם
שוויון בנטל? בבקשה. אבל יש עוד נטל. זה הנטל של התורה להחזיק את כל העולם כולו. שגם החילונים, חוץ מאלה שאני לא יודע אם הם יהודים, צריכים את הרבנים. בלי זה אין ברית, אין כשרות, לא בר מצווה, לא חופה ולא קידושין, לא קבורה יהודית, שום דבר. יותר גרוע מהגויים. מי שרוצה להיות דוקטור, חייב ללמוד באוניברסיטה. מי שרוצה להיות רב, חייב ללמוד בישיבה ובכולל. אבל יש רק הבדל אחד. דוקטור יכול להיות גם ערבי, גם סיני, כל בן אדם בעולם, ורב יכול להיות רק יהודי. במצרים היו אבותינו. היה שבט לוי, ישב בארץ גושן. פרעו הרשע, שהטביע את ילדי ישראל, ושיקע אותם. בתית כשלא השלימו את המתכונת לבנים ושהיה שוחט ילדים יהודים בשביל לטבול את עצמו בדמם להסיר את הצרעת שהיה מצורע. רוצח ההמונים הזה לא נגע בשבט לוי ונתן להם ללמוד תורה. עם ישראל היו במצרים 210 שנים, 86 שנים היו בשעבוד עבודת פרך, ואף אחד מהם לא התלונן ואמר אנחנו פריירים ששבט לוי לומד תורה ואנחנו משעובדים. ולא עוד, אלא שמימנו את שבט לוי ונתנו להם מעשרות. ושבט לוי כשיצאו משם זכו למעלה הגדולה להיות המנהיגים של הדור, והם מורי ההוראה של עם ישראל. ולא רק הם, אומר הרמב״ם, אלא כל אחד מבאי עולם שהבינו מדעו ופרש ועזב את כל החשבונות של בני האדם והלך ונתעסק בתורה, הרי זה נהיה קודש קודשים. והוא משבט לוי, הוא פטור גם מלצאת במלחמה, כי חייבים את הגרעין שישמור על הקיום של עם ישראל ועל העולם כולו. אם פרעו הרשע הבין זאת, איך אצלנו לא מבינים זאת? בכל אומה ולשון יש אנשים שהם נקראים רוחניים, שעוסקים בתורה או בדת, להבדיל, כמו אצל הנוצרים שיש כמרים ויש אנשי כמורה, בישופים וכולי, כמו אצל הישמעאלים שיש שכים ויש קאדי ויש כל מיני. ובכל האומות יש אנשים שהם רוחניים, אפילו אצל אלה שהם עובדי עבודה זרה יש אנשים שהם כהני דת שנמצאים במנזרים ובכל מיני מקומות. בכל מדינה ואומה יודעים שאנשים הרוחניים האלה עוסקים בשלהם, והם לא עוסקים בענייני צבא. מי שלומד תורה הוא מועיל לעם ישראל יותר ממי שלוחם. מי אמר את זה? הרב קוק. זאת אומרת, גם אלה שסוברים שצריך ללכת לצבא, הרב שלהם אומר שמי שלומד תורה הוא מועיל יותר מלוחם בקרב, כי גם אלה שנמצאים בקרב צריכים סיוע רוחני. יהושע נלחם עם 31 מלאכים וניצח. משה נלחם וניצח. מי יצאו? אלף למטה, אלף למטה. כל שבט נתן אלף. 12,000 יצאו נגד מאות אלפים. כי על כל אחד שיצא למלחמה, היה אחד שעוסק בתורה ומתפלל עליו. היו חוזרים ללא פגע. ומי יצאו למלחמה? יצאו למלחמה צדיקים. גם אם היית רוצה להתנדב ואתה לא צדיק גמור, לא לוקחים אותך. אם אתה היית מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש, עושה איזה הפסק קטן, אתה משוחרר 21 הביתה. אם בן אדם מדבר בין השתבח ליוצר אור בתפילת שחרית, דיבר משהו, שחרור עולמי מהצבא. כי בצבא של עם ישראל צריך להיות צדיקים שלא יהיה כתרוג עליהם ויפלו במלחמה. דוד הלך על פי השם ובאורים ותומים כשמהשמיים אמרו לו. כשישראל יצאו למלחמות לא לפי אורים ותומים אלא לפי הבנת האסטרטגים, מתו 72,000 בפילגש בגבעה כי לא שאלו את פי השם. ששואלים את השם ועושים על פי מנצחים. מה אמר השם לגדעון? מה אתה בא לי עם כל כך הרבה? מספיק על רק 300 איש, הבת הזה, המלחמה היא שלי, לא שלכם.
אני לא מתפעל מכמויות, לא מטנקים ולא מטוסים. אז אתה בא להשוות כוח של בשר ודם לכוח אלוקי? אבל מה בא אליהם המלאך? בא אל יהושע בן נון ואמר לו, על מה באת? אמר לו, לא למדתם תורה, לא למדתם תורה בעיון. ואלק חזר מהקרב, הבן אדם עייף, הרוג. זה לא כמו פעם, אתה יושב בטנק ונוסע ככה ובום מפציץ. זה לסחוב חרב וכידון וללכת בתחתיך, תחתיך, תחתיך. אתה יודע איזה שרירים צריך תחתיך, רק תחזיק את החרב. אתה מתעייף. ואחרי כל זה אומרים, תלמד ובעיון. למה? התורה שאתם לומדים מלילה היא קובעת. בזמן חזקיה לא היה צבא, לא רק שלא היה צבא, הוא התנגד אפילו למתנה. הצנועה שהציע לו סנחריב לתת לו 2,000 סוסים בשביל שיהיה פייר פייט לפחות. ועל מה הוא שמח? על התורה שהוא לימד את ישראל. הוא הלך לבתי בית מדרש, במקום ללמד אותם ללחם, הוא נתן להם ללחם במלחמתה של התורה. הוא תקע חרב בכניסה, מי שלא ייכנס ללמוד, לא לצבא, ידקר בחרב. תוך 3 שנים למדו תורה כל ישראל, וכשסנחריב הגיע עם 370 מיליון. אמר חזקיה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני קיימתי את החלק שלי. אני קיימתי שבחוקותיי תלכו. 3 שנים פה אנשים לא זזים. אני תקעתי חרב שמלמדו. את שלי עשיתי, עכשיו תעשה את שלך. מה עשה השם? קיים. ושכבתם בעין מחריד וחרב לא תעבור בארצכם. ירד מלאך השם והיכה במחנה סנחריב 370 מיליון. זה לא נס, זה ברית בין הקדוש ברוך הוא לישראל, זה הבטחה אלוקית, זה לא נס. אם הכל כל יעקב, אין ידי עשיו שולטות. תודה. כן, אז הדברים ברורים, אני חושב, יותר, לא? עכשיו, יהודים יקרים, הכל תלוי בכם. אתם רוצים מלחמה עם חרבות, עם טנקים, מטוסים, או אתם רוצים שננצח דרך בית המדרש, שהקדוש ברוך הוא יעשה כמו ב-3,300 שנה, שהביאנו עד הלום. אז הכל תלוי בנו. לכן, אני רוצה להמליץ לכם דבר אחד גדול מאוד, שהתחלנו בו לפני כמה זמן, מחג השבועות בעצם. יש הרבה יהודים שבעצם לא מכירים את התורה בכלל. אני אשאל לדוגמה פה את הציבור הגברים. מי מהגברים פה סיים את השס? למד את כל התלמוד בבלי. אף אחד. מי מהנשים קראה את כל התנ"ך? יש אחד בדימונה, 2. יפה מאוד, זה דבר גדול מאוד. עכשיו תקשיבו, לא יכול להיות יהודי שלא מכיר את התורה שלו. התורה שלנו מתורגמת לכל השפות בכל העולם, לומדים אותה כל גוי העולם, והיהודים בדימונה לא יודעים את התורה. העיקר יש להם קור אטומי ולא יודעים את התורה. אני מדבר מה שצריכים לדעת, לא מספיק מה שקראנו פה ושם איזה פרק או איזה פרשה. זאת אומרת, חובה על כל יהודי. עכשיו שתדעו, כשמגיעים לעולם האמת, שואלים כל אדם ואדם, קבעת עיתים לתורה? יופי. עכשיו בוא תגיד, מקרא קרית? משנה שנית? תלמוד למדת? הלכות ואגדות למדת? קבלה למדת? מעשה בראשית למדת? מעשה מרכבה למדת? על מה מדברים? הוא לא יודע כלום. אתם יודעים שכל הגברברים הנחמדים פה יצטרכו לתת דרשה 180 יום רצוף? מישהו מכם יכול 180 דקות להגיד? 180 יום רצוף עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, צריך להגיד דרשה. חבוד. מה תעשו? לא למדתם. איך יכול להיות שמגדלים ילדים ולא יודעים את התנ"ך? לא מכירים
את מנהיגי הדורות לא מכירים את התורה. יהודים שלא מכירים את הדת שלהם, איך יכול להיות? אז לכן החפץ חיים זכר צדיק וקדוש לברכה אומר כך, כשאדם יגיע לעולם האמת, אז כידוע נגיד הוא זוכה לגן עדן, מה עושים בגן עדן? יושבים ולומדים תורה. איזה תורה? לא תורה כמו שאנחנו לומדים פה, את כל סודות התורה ורמזיה ומדרשיה, הכל נפתח ורואים דברים אדירים. אם מישהו זכה פעם ללמוד תורה כמו שצריך, והיה לו איזה קושיה והוא זכה להביא את התירוץ, איך הוא רוקד משמחה. ואם בן אדם מקיף הרבה, איזה עושר יש לו. וכן על זה הדרך. ובן אדם שישמע בעולם העליון את כל התורה כולה, שזה אין סוף, אין סוף, אין סוף, בלי גבול, זה עושר שאין כדוגמתו. אבל מה ילמדו אדם? רק מה שהוא קרא. אם הוא קרא מסכת אחת, למד אותה, את זאת יפתחו לו ויפרשו לו. אבל אם הוא לא קרא יותר, זהו. אז הוא נתקע עם זה. אומר החפץ חיים זכר צדיק קדוש לברכה, לכן כשאדם מגיע לעולם האמת אומרים אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אז צריך שאדם יהיה לו לפחות את כל התלמוד, שזה תורה שבכתב ובעל פה. מה יעשה? כל יום ילמד בקריאה ובגריסה 7 דפים גמרא תלמוד בבלי, ואז במשך שנה הוא מסיים את כל התלמוד. כשיגיע למעלה ילמדו אותו את הכל. שמעתם? כמה זמן לוקח? בין 30 דקות לשעה, תלוי אם הדפים הם ארוכים, רחבים או לא, זה משתנה. זה כל ההשקעה ביום, שנה, כל השס גמרת. אתה מגיע לעולם האמת, את כל התורה מלמדים אותך. יש היום כבר למעלה מ-1300 איש שקיבלו על עצמם ללמוד. ויש למעלה מ-800 נשים שקיבלו על עצמם לקרוא את התנ"ך. כל יום 15 דקות, 30 דקות, כל אחת לפי מה שהיא יכולה. במשך חודשים ספורים היא מסיימת את כל התנ"ך. היא עברה על כל התנ"ך. כשהיא תגיע לעולם האמת, יבארו לה את הכל, יפגישו אותה, תראה את כל גאוני וגדולי וצדיקי הדורות כולם. תארו לכם שהיא תהיה בעולם האמת, ויגידו לה, זה אבנר בן נר, לא יודעת מי זה. זה יואב בן צרויה, לא יודעת מי זה. זה לא יודעת כלום. כאילו סינים, לא יודעת כלום. בושה וחרפה, לא מכירה את הסיפור, לא יודעת כלום. אתם מבינים שלא אומר תנ"ך לגברים, כי זה פשיטה. אבל אני אומר, הגברים פחות, תורה שבכתב שבעל פה, שעל זה אמרנו את הדרשה, הר סיני והר המוריה. אם אתם לא מקבלים את התורה כולה שבכתב שבעל פה, שם תהיה קבורתכם, אוי ואבוי. אז אם ככה, תבוא מלחמה. איך אנחנו נבלום ושלא ניפגע אם תהיה? על ידי זה שנעסוק בתורה, מה כתוב על התורה? שהיא מגינה ומצילה, בין בזמן שעוסק בה ובין בזמן שלא עוסק בה. הרי אלישע אחר שיצא לתרבות רעה, כשהגיע לעולם האמת, לגן עדן לא הכניסו אותו כי הוא פקר, ולגיהנום לא הכניסו אותו בגלל התורה שהייתה לו. אתם שומעים? בן אדם שפקר בתורה, כפר, לא הכניסו אותו לגיהנום בגלל שהתורה הגנה עליו. אתם שומעים מה זה תורה? פירושו של דבר, מחויבים אנחנו לזה, גם בלי מלחמה, גם בעיתות שלום. בשביל מה נבראנו יהודים? בשביל מה בחר בנו השם להיות סגולה? אם אנחנו לא מכירים לא את התורה ולא אותו. זה לא מספיק להגיד אני מאמין. מאמין זה קשקוש. אם אתה לא יודע מה כתוב, אז במה אתה מאמין? צדיק באמונתו יחיה, צריך לחיות לפי האמונה.
אז אתה צריך לדעת מה כתוב. אם אתה לא יודע מה כתוב, מה אתה מקיים, מה אתה עושה? על כן, מי שזוכה, או בפרט שאנחנו נמצאים עכשיו, בתחילת חודש אלול, ובחודש הרחמים והסליחות, וצריכים לעשות תשובה, וצריכים לבוא לפני הקדוש ברוך הוא עם זכויות, תחשבו עכשיו מה שאני אומר. אדם שלומד דף ביום, שזה לוקח בין 20 דקות לשעה, שבעה, זאת אומרת, לא דף, סליחה, שבעה דפים ביום. אדם שלומד שבעה דפים ביום בקריאה, בגריסה, בגריסה, אפילו אם הוא לא מבין, אפילו אם הוא לא מבין. אם הוא מבין אשריו, לא מבין, גם טוב, ממשיך. כוח המילים שהוא אומר, כל מילה שהוא אומר, זה שקול תרייג מצוות. תעשו חשבון מאות מילים בכל דף, יותר אפילו. שבעה דפים, אלפים של מילים, כפול תרייג מצוות, כל יום זכויות. כל מצווה זה מלאך שנברא, שמגן עליך. אז אדם יכול להרבות עד ראש השנה זכויות לאין שיעור. אבל זה לא רק זה. בראש השנה יכתב ויחתם שהוא קיבל על עצמו ללמוד את כל השס. ואישה יכתב ויחתם שקיבלה על עצמה לסיים את התנך. אז זה זכויות לאין שיעור בשביל שאדם יזכה בדין. לכן כל אחד צריך לראות איך הוא עושה שמפריש ומבדיל לו זמן. אבל אם הוא יבוא לשמיים ויגיד, תשמע ריבונו של עולם, אתה היית חשוב מאוד בעיניי, אבל אני אגיד לך את האמת, לא היה לי זמן בשבילך, לא היה לי זמן. יגיד הקדוש ברוך הוא, מה נתתי לך 24 שעות, מתוך זה לא יכולת להפריש לי 20 דקות עד שעה בשביל שאני אוכל להעניק לך גן עדן? אתה לא עושה בשבילי, בשבילך. אני נתתי לך את ההזדמנות שתוכל לקבל על זה גן עדן, ולא היית מוכן. אז מה הדרישה שלך עכשיו? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? רק תסביר לי מה אתה רוצה. מה תגיד? שאתה רוצה גן עדן? הוא שאל אותך על מה? למדת? אפילו לקרוא לא רצית. עיתון קראת, ראית, אתם בלוויזיה צפית, אינטרנט גלשת, טוויטר צייצת, פייסבוק התחרפנת, מה? הכל היה לך זמן, רדיו שמעת, הכל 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 היה לך זמן. רק התורה שלי בזית, כי דבר השם בזה, לא רצית? חס ושלום, מה זה? מוקצה? מה זה? לא יכולת לקרוא שיהיה לך ידיעות רק, הבנה, הכרה, במה אתה יהודי? אני שואל, מוסלמים ישמעאלים, תגידו, יש לכם חודש רמדאן, נכון? אתם צמים 30 יום, נכון? למה זה? לא יודע. לא יודע. אז למה אתה צם? לא יודע. ככה אמרו לנו. אתם מתפללים 5 תפילות? כן. למה צריך 5 תפילות? לא יודע. נו, זה לא פדיחה? לא יודעים בכלל מה הם עושים ולמה הם עושים. עכשיו שאלו יהודי, למה זה? לא יודע. זה בושה וחרפה. בן אדם לא יודע. יש אנשים סוחבים זקן, פאות, סתם. שמה אתה סוחב את זה? הכל ריק בפנים, לא יודע כלום. העיקר תפאורה. מה זה? אומר הקדוש ברוך הוא, ממלכת כהנים וגוי קדוש. פירושו של דבר, אנחנו בבעיה. אז איך לא תבוא מלחמה חס ושלום? אם השם אמר מפורש בהר סיני, שם תהא קבורתכם אם אתם לא מקבלים תורה שבכתב ותורה שבעל פה. לכן, אני רוצה לברך את כל מי שבעזרת השם יתברך, רוצה להגן על עצמו, על משפחתו, ועל עירו, ועל עמו, ועל העולם כולו, כי בתורה מחזיקים את העולם. תדעו לכם, בתורה מחזיקים את העולם. אתם יודעים, יש דין.
כשיעקב ועשיו היו בבטן, יעקב הציע לעשיו, קח את העולם הזה ואני את העולם הבא. בעולם הזה יש הנאות, תאוות, גלידות, ביסלי, במבה, בפלים, הכל יש. אני אקח את העולם הבא, שם זה עולם רוחני וזה וזה. אמר עשיו, סגור. עכשיו אתם רואים שהעולם, לכאורה של העולם של עשיו, אתם רואים אמריקה זה עשיו, אדום. אירופה, עולם, איזה עולם, יא בביי. והיהודים, תפרנים, זקנים, שניים ככה, חלקת אדמה כזאת קטנה, כמו פפיון של עניבה. בקושי רואים את זה כמו סרדין, תסתכלו במפה, ארץ ישראל נראית כמו סרדין. ליד הים התיכון יש איזה סרדין. ונמצאים פה, אין לנו לא נפט ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה. של מי העולם? של עשיו או שלנו? של מי העולם? לפי העסקה של מי? ולפי המציאות של מי? איך שלנו? איפה שלנו? אמריקה, אירופה, זה איפה שלנו? אבל האמת היא שהעולם שייך לנו, וכל העשיו והאדום הם גזלנים, אוכלים על חשבוננו. למה? הקדוש ברוך הוא אמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי. אם לא בריתי התורה הקדושה, שהוגים בה יומם ולילה, את חוקות השמיים והארץ לא שמתי. אין עולם, אני מחזיר אותו לטוב ובואו, שנאמר, יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. אם ביום השישי בסיוון, חג השבועות, לא יקבלו ישראל את התורה, ויחולו השמיים והארץ, אני מחזיר אותם בחזרה לטוב ובואו. אז ישראל שקיבלו את התורה, מה אמר השם? אם לא תקבלו את התורה, שם תהיה קבורתכם. אין עולם. ישראל קיבלו את התורה. אומות העולם לא רצו. הוא הלך קודם כל לאומות העולם. לא רצו. מי קיבלו? ישראל. אז מי מקיים את העולם היום? ישראל. מה הדין? הגמרא אומרת, המציל מזוטו של ים ומשלוליתו של נהר, הרי אלו שלו. נגיד שיהודי עומד יד הנהר ונפל לו ארנק, נפל לנהר שוטף או נפל לים הגדול, חבר שלו עומד לידו, קפץ, הוציא את הארנק. של מי הארנק? של זה שקפץ. למה? כי זה נקרא עבודה ממנו ועבודה מכל העולם. דבר שנופל לים הגדול או נשטף על ידי נהר, האדם מתייאש מזה וגמרנו, הוא איבד את זה. אז מי שמוצא, מוצא את זה מן ההפקר, זה שלו. אז מה קרה? העולם הלך להתמוטט. מי קפץ והציל את העולם? עם ישראל שקיבלו את התורה. זה נקרא מציל מזוטו של ים ומשלוליתו של נהר. של מי העולם עכשיו? שלנו. מי אוכל על חשבוננו? אדום. אז מגיע לנו כל העולם כולו, וזה מה שיהיה תכף בגאולה. בגאולה ארץ ישראל תתפשט על כל העולם כולו, וירושלים תתפשט על כל ארץ ישראל. זאת אומרת, עם ישראל יחזור לשלוט בכיפת העולם כמו שהיה בזמן דוד ושלמה. למה? כי העולם שלנו והם גזלנים, לוקחים מאיתנו את העולם ומשתמשים בו. אבל לא רק זה, הם גם שולפים את החרבות נגדנו, והם לא יכולים לסבול את קיומנו, כי הם יודעים שהעולם שייך לנו. איך יכול להיות שכולם שונאים אותנו? מה עשינו? כמה אנחנו? למה נקרא הר סיני? כשנתנה התורה ירדה שנאה לעולם. למה השם בחר אותנו ולא אותם? אבל הוא כבר ביקש מכם קודם לקבל, לא רציתם. זה העם שהסכים, לכן בחר הקדוש ברוך הוא בעם ישראל, אשר בחר בנו מכל העמים. אז במה בחר בנו? נתן לנו את תורתו, ואף אחד בדימונה לא יודע את התורה, חוץ משתי נשים שקראו את התנך. מה, זה העם שהוא בחר?
אז אני רוצה שלא יהיה פדיחות יותר, ושאתם תקבלו על עצמכם בעזרת השם לקרוא בגרסה 7 דפים ביום, בין 20 דקות לשעה, ותצטרפו לעם ישראל שמחזיקים את העולם, ושהקדוש ברוך הוא יגן עליכם, משפחותיכם ועירכם, ועל עם ישראל. אז הגברים יקבלו על עצמם ללמוד את הש"ס תוך שנה 7 דפים ביום, והנשים לקרוא תנ"ך מבראשית עד דברי הימים ב', כל יום 15 דקות, חצי שעה לפי הזמן והאפשרות, וככה לסיים צ'יק צ'ק, ובשמיים שתגיעו תזכו להבין את כל התורה כולה. מה ההשקעה? אפס לעומת השכר. מי הראשונים הגברים שלוקחים על עצמם ללמוד 7 דפים בעזרת השם יתברך? איפה הראשונים? הנה אשריך תבורך מפי עליון, הנה השני, הנה השלישי, אשריכם ישראל, השם יעניק לכם כל טובה וברכה. מי עוד לוקח על עצמו בעזרת השם אשריך, הנה בחור צעיר, השם יזכה אותך גם ללמוד, להבין ולזכור. מי עוד? 4 יהודים בדימונה, זה חלש מאוד, חייבים להתעודד קדימה חבר'ה, לא להישאר בורים בעמי ארצות, זה ביזיון שאין כדוגמתו. כן, בינתיים הנשים, נשים שרוצות לסיים את התנ"ך, מי יהיו הראשונות? אשריכן, תמיד הנשים יותר טובות. רגע, תחזיקו למעלה שאני אספור. רק רגע, הנה יש לנו 6, 8, תורידו, הנה 9, 10, יפה, 11, 12, 13 נשים, יפה, 14 נשים, יפה מאוד, 15 נשים, יפה מאוד, 15 נשים ורק 4 גברים. אוי ואבוי לגברים, אוי ואבוי לגברים. הנה תבורך, 5 גברים, 14 נשים. הנה עוד אישה, 15, תבורכי, 15 נשים, 4 גברים, 5 גברים, 6, אשריך, אשריך, יש עתיד לדימונה, יא חביבי. מי עוד? מי עוד? זה צ'יק צ'ק, אחרי שאתם לומדים מספר דפים, אפשר יהיה למלא טופס ותעזרו על ידם, חינם אין כסף. כן, 8 גברים. אליהו חי בן סימי, רפואה שלמה מהרה. כן, מי עוד? עוד 2 גברים לפחות, 10, 15 נשים יש. עוד 2 גברים, ונעבור לשאלות ותשובות. אשריך, כל הכבוד, תבורך מפי עליון. 9 גברים. רבותיי, מי העשירי? 10 סיומי ש"ס תוך שנה. אדיר. מי עוד אחד? עוד אחד? מי העשירי? אלה שצופים בנו יכולים גם כן להצטרף, יכולים לצלצל ולחייג למספרים הבאים המופיעים: 055-256070, 055-256070. כן, עוד גבר אחד יש בדימונה, אשריך, תבורך. אני רוצה לברך אתכם, מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, בכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את כל הקהל שקיבל על עצמו ללמוד, שהשם יאריך ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים, שתזכו ללמוד את התורה להבינה ולזוכרה ולשמוח בה, ושתעניק לכם שמירה והצלה ובריאות ופרנסה וישועה וסיעתה דשמיה, ושתמצאו חן בעיני אלוקים באדם, אמן ואמן. שאלות למי שיש, בבקשה. כן, נא להעביר את המיקרופון.
שם על הבחור באמצע. למלא את התפסים ולהחזיר אותם, בבקשה. כן, מי רצה לשאול? תרים את היד. רגע, הוא חזר בו בינתיים, חזר בו. הנה הבחור בפינה. קח את המיקרופון. לשאול שאלה, אני קטן מלעשות תיקון, רציתי רק לעשות איזה תיקון. כן, רציתי רק לעשות איזה תיקון. אני קטן, תעמוד. גדול לשאול שאלה וקטן לעשות תיקון, אבל צריך לעשות איזה תיקון. הרב שאל אם מי גמר את השס, ואף אחד לא הצביע עד שהם יגמרו, כל מי שלמד. אז כל אחד יודע קצת, ביחד כולם גמרו. זה מה שרציתי רק להגיד. יפה מאוד, כולם יודעים את האלף בית, אז ממילא הם למדו את כל התורה כבר. כן, בבקשה, עוד שאלה. כן, תן לה גבר, את רוצה לשאול? לשאול קודם שאלות, לא ברכות. תן לה, תן לה שאלה. כבוד הרב, כמה נשים צריכות ללמוד ביום? אמרתי, כמה זמן? רבע שעה עד חצי שעה, זה הכל. אוקיי, תודה רבה, בהצלחה. כן, שאלה נוספת. כן, תן לבחור פה, תקום, תקום. כן, תקום. כן, כבוד הרב, רציתי לשאול, ידוע שהרמב״ם מתייחס לשדים כאל דמיון, מה היחס לכל מיני מאמרי חז"ל ושדים בתור אישיות? הוא לא יכול להתייחס לשדים כדמיון, כי זה כתוב בתורה במפורש. השאלה אם הם נמצאים בארץ ישראל או לא, ועל איזה שדים מדובר. זאת אומרת שלא, קודם כל, גם מה שכתוב בתורה, מה כתוב בתורה? כתוב ש... שדים לא שערו מבותיכם. שדים לא שערו מבותיכם, זה עדיין יכול להיות דמיונות שלא שערו מבותיכם. אין בעיה, אתה יכול לדמיין מה שאתה רוצה, אבל בינתיים זה כתוב וזה מה שיש. אז מה הרמב״ם אומר? תביא את הרמב״ם, תקרא אותו בפניי ואני אגיד לך מה הוא אומר, בסדר? כן, ומה העניין של יוסף שידה וכל מיני שדין יהודאין ושדין אוחאין? הנה, אז אתה רואה שאתה יודע כמה דברים שמעת. מה ההבדל ביניהם? אין הבדל, לפי מה שאתה אומר זה דמיונות. תחליט, או שזה דמיונות או שזה מציאות. זה דמיונות. זה לא דמיונות, זה לא דמיונות. אני מאחל לך שלא תתקל בהם ושלא יתקלו בך. כן. תהיה בריא, כן. כן, שאלה נוספת. תן לבחור פה. כן. שלום לכבוד הרב. כן. אני רציתי לדעת איך הרמב״ם ידע על הסוכרת נאורים. מה מפירש בזה? איפה אתה מצאת שהוא ידע על הסוכרת נאורים? אני יודע שהרמב״ם היה רופא גדול. הבנתי, אז איפה אתה ראית שהוא ידע על הסוכרת נעורים? אתה שואל כאילו אתה יודע שהוא ידע, אז תגיד לי איפה הוא ידע. פרשו את זה. מי פרשו את זה? ברבנים. מי אלה? בלימוד תורה שאני קובע כל יום שעה ביום. איפה פרשו? מי זה המפרשים? הרב יצחק. אז למה אתה לא שואל אותו? אם למדת אצלו והוא אומר שהוא יודע שהוא ידע, אז תשאל אותו מאיפה הוא יודע שהוא ידע. טוב, הבנתי. תהיה בריא. שאלה נוספת. כן. כן, שאלה נוספת. תן לבחור עם הכובע.
כן. שלום כבוד הרב. שלום. יש לי שאלה. ברור. קודם כל רציתי קצת לספר לעצמי. לא צריך, ישר השאלה. ישר השאלה. כן. איפה כדאי ללמוד ככה ברצינות? ממש, לא משנה באיזה מקום בארץ. תורה? כן. בן כמה אתה? 29. ואתה נשוי או רווק? רווק בינתיים. רווק בינתיים. הנה יש פה את הרב ידלר, בעזרת השם. הוא ישמע ממך מה אתה ואיך אתה יודע ומה למדת, ולפי זה יכוונו אותך למה שמתאים לך. לא, אני לא מדימונה. זה לא משנה מאיפה אתה, יכוונו אותך לפי מי שאתה. כי תלוי מה הידיעות שלך. אוקיי, תודה. בהצלחה. כן, שאלה, תן לבחור לידו. רציתי לדעת מה הוא אומר בשיר הזה, לא מבינים כלום. לא משנה, אתה תיקח את זה לבית ותחזור על זה כל פעם. כן. ויקרה בהם שמי. כן. בשני, בשני. שאלה שם על הנשים. נשים. כבוד הרב, יש פה אדם מדימונה שעבר תאונה קשה, והבן שלו נמצא פה והוא רוצה לקבל עליו קבלה, אם כבוד הרב יכול לברך אותו. מי רוצה, האבא? כן, האבא. כן, בבקשה, איפה הוא? אבל הבן שלו נמצא פה. אז רגע. הבן נמצא פה, הבן. מי שנפגע בתאונה נמצא? לא, הבן שלו. האבא נפגע? כן, האבא נפגע. בסדר, איפה הבן? איפה פה פה? תביא לו מיקרופון. אתה לומד תורה? כן. כמה? כל יום? לא כל יום. קורא תהילים, מניח תפילין. הבנתי, תקבל על עצמך ללמוד כל יום שעתיים תורה בתענית דיבור. כל יום תורה בתענית דיבור. 3 חודשים רצוף. כולל שבת וחגים. יום זה מהבוקר עד שהולכים לישון. אם דיברת בתוך השעתיים משהו שהוא לא מהדברים שאתה לומד תורה, אתה מתחיל את השעתיים עוד פעם. אם פספסת היום, אתה מתחיל את 3 חודשים עוד פעם. ובזכות זה, מה השם של אבא? אליהו גבאי בן סימי. אליהו גבאי בן סימי, השם ישלח לו רפואה שלמה והחלמה מהירה מהרה. תודה כבוד הרב. תהיה בריא. שאלה נוספת. אמנון בן פרידה לוקח על עצמו לסיים את השס, אשרה ואשרי חלקו, יבורך בכל מכל כל. כן, הלאה, מי עוד? הנה עוד אחד, רפאל אמנון גם לוקח על עצמו לסיים את השס, אשרה ואשרי חלקו, יבורך בכל מכל כל. כן, מי עוד? מי עוד רוצה לשאול? תן לבחור שם, כן? כן. רב, יש לי אחות שישואלת, היא נמצאת פה. איך, כאילו, התורה שלנו, היא מאמינה והכל, אבל היא אומרת, הנוצרים מאמינים גם באמונה שלהם, והערבים מאמינים באמונה שלהם. אז איך אפשר, איך היא יכולה לדעת שבאמת שלנו זה הכי אמיתי, מאמינה, אבל היא רוצה לדעת איך אפשר לדעת ששלנו זה הכי אמיתי, כי הם גם מאמינים ששלהם זה הכי אמיתי. אז איך אפשר לדעת? איך יכול להיות ששלהם אמיתי אם הם עתיקו מאצלנו? תמיד החיקוי זה לא אמיתי, לא? זה אחד. שתיים. הלו? שתיים. יש לך ולאחותך אמא? שותפת? אתם אחים מאותה אמא? אנחנו מאותה אמא והאמא נפטרה. בסדר. יש לכם שכנים? כן. ולשכנים יש גם אמא? כן. ויש בבניין השני גם כן שכנים עם אמא? כן. איך היא יודעת איזה אמא שלכם? לא הבנתי.
היא גדלה אצל אמא שלה. כן. אבל היא לא יודעת אם זה אמא שלה. היא לא הייתה נוכחת בשעה שהיא נולדה עם זיכרון והבנה. אומרים לה זה אמא שלה. אבל יש גם לשכנים אמא. וגם בבניין השני יש אמא. לכולם יש אמא. אז איך יודעים איזה אמא האמיתית שלה? זה מה שהיא שאלה לגבי התורה. אנחנו נולדנו בעם היהודי עם התורה שלנו. והם נולדו, הם שלהם. אז מה? כל אחד יגיד מי אמר שהאימא והאימא והאימא. והיא אומרת שכאילו הם מאמינים, הם גם מאמינים ב... אתה שמעת בכלל את התשובה שלי? הבנתי את התשובה. נו, אז מה, מה היא תענה? אולי שהיא תענה, אני לא יודע. בבקשה, אם היא מוכנה לענות, אני מוכן. היא לא רוצה, בסדר, לא צריך. שאלה נוספת. פה שורה ראשונה. שלום הרב. כן. אומרים שיש לאדם בחירה חופשית. איך הקדוש ברוך הוא, אם הוא יודע מה יהיה, כאילו, אז אין לי בחירה חופשית. אני יודע שאתה תלך הביתה היום. אז יש לך בחירה ללכת או שלא? לא, כי אם אני רוצה ללכת, אבל אתה יודע מה יהיה, כאילו. אז אני יודע או לא יודע? אתה יודע, בגלל זה כאילו... אבל אני קובע לך בגלל זה? בגלל זה שאני יודע אתה תלך הביתה או בגלל שאתה רוצה ללכת הביתה? בגלל שאני רוצה, אבל... זה הכל, אז אתה רואה איך ידעתי. תהיה בריא. כן, שאלה נוספת. תן לבחור שמה. כן. הרב, אנחנו בקודם שמעתי אותך אומר לגבי לומדי התורה, כמה שהם חשובים וכמה שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם. אז השאלה שלי היא כזאת, אני באופן אישי, כל פעם שאני פותח ספר, כל פעם שאני נסה ללמוד, נוחתת עליי כזאת עייפות, כזאת... כאילו לא מצליח לשמוע על רמת ריכוז מסוימת, אני פשוט נוחת, צולל, תוך איזה 10 דקות, 15 דקות, אני כבר לא מבין מה אני אומר. בצבא היית? כן. נרדמת באימונים? לא. אתה רואה? זה רק מראה עד כמה הקדוש ברוך הוא חפץ בלימוד התורה, כי מולך עומד לא טנק ולא מטוס ולא אויבים. השטן בכבודו ועצמו לא רוצה שתלמד, כי הוא יודע שאתה מציל את כל העולם, והוא רוצה להרוס ולהחריב את העולם ולסכסך בין כל העמים. אז מה שווה הלימוד שלי? אם כל 5 דקות אני צריך ללכת לשתות כוס מים או ללמוד. אם אתה תבין את החשיבות של מה שאתה עושה, כמו שמירה על מחנה שאין אף אחד שם, ואתה שומר ולא נרדם בלילה, בין 2 ל-4, אז תחזיק מעמד לא בחושך, באור, תשים שוקולד ונס קפה, והכל לידך, ואת הרגליים תשים במים קרים, וכן הלאה, ותשאר ער ותלמד, כי אתה שומר על עם ישראל. אל תפקיר אותו ותצלול ותרדם, כי אתה מפקיר אותנו. הבנת? זה מראה איך יצר הרע מוכן להשקיע בחייל קרבי ולהרדים אותו עם אותיות. שמעת? אותיות. האחרונה שלך בבאר שבע. כן. אני קיבלתי עליי לסיים את השעה, זה היה בראש חודש תמוז. כן. סיימתי מסכת של ברכות ולא המשכתי את זה. כי נרדמת. אני ניסיתי כמה שאתה להילחם בזה, אני פשוט... אני יודע, אני מבין. אם אני אתאר לך את זה... אני אלמד אותך שיטה. אתה קודם כל תקבע עם עוד מישהו, ממילא אף אחד לא ייתן לשני לישון. וגם תחליטו שמי שנרדם ראשון משלם 100 שקל לשני.
ודבר שלישי, אתה תלמד בעמידה. הבנת? ותיתן לעצמך כנס, שאם אתה מתיישב עד גמר הלימוד, אתה מפסיד 50 שקל לקופת צדקה. מבטיח לך, אתה תהיה עירני, ואתה תלמד הכל. תודה רבה הרב על ההצעה. בהצלחה. רגע הרב, עוד דבר אחד. כן. בראש חודש, לפני פורים, התחלת עם הקבלות של התעניות של 40 יום. נכון. קיבלתי על עצמי תענית כזאת של 40 יום, וסיימתי אותה. אשריך. במהלך ה-40 יום האלה, עשיתי תאונת דרכים קטלנית. לא קטלנית, אתה חי. הרכב, אני לא יודע איך יצאתי עם הרכב חי. הרכב היה קטלני. אז אם הרב יכול לברך עכשיו, בבקשה, קרובת משפחה שלי שהיא יולידה פעם אחת לפני 7 שנים, ומאז הלידה נהיה לה סיבוכים בלב. שומרת תורה ומצוות או לא? כן, לחלוטין. הבנתי. אז שהבעל ילמד שעתיים תענית דיבור 3 חודשים רצוף, והיא תלמד חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה 3 חודשים רצוף. מה השמות? השם של הבעל זה... האישה נתחיל. האישה. זה... אני לא יודע את השם של האמא. בלהה בת... שרה. בלהה בת שרה. זה השם? כן. בלהה בת שרה ובעלה? בעלה חיים בן... אורלי. וחיים בן אורלי, השם יזכה אותם לזרע חי וקיים בזכות הקבלה הזו מהרה. אמן. תודה רבה הרב. תהיה בריא. שאלה נוספת, תן לה בחור, תרים את היד, תעמוד, כן. גם ייבש כעסק. ערב טוב, כבוד הרב. גם לך. תגיד, אני וחבר שלי פה קיבלנו על עצמנו את השס. אשריכם לחיי העולם הבא. עוד איזה כמה חודשים תתחיל את תקופת הבגרויות. כן. ואני שואל כאילו אם לא נצליח לסיים את זה. אין דבר כזה, כי זה חצי שעה עד שעה, זה כלום. תישן פחות שעה ותספיק. תאכל פחות גם. תלך יותר מהר. אז יהיה לך חיסכון של זמן. דבר פחות בטלפון. אני אומר כאילו במידה ולא נצליח כאילו. אין דבר כזה שלא תצליח. אני אומר במידה ולא. אין דבר כזה. טוב, תודה. תראה יצר הרע, ראית? עוד לא התחילו, כבר מעייף אותם. לא, אני רק שואל. הבנתי. אל תפחד, אל תשאל. תתמודד ותצליח. סבבה, תודה רבה. הצלחה, תודה. תדע לך, אתה אחד מהשומרים עכשיו על דימונה. זה לא צחוק. אתם צריכים הרבה ישועה. אני אומר לכם. כן. הלאה. הנה הגברת שאלה. הרב. כן. יש לי חברה שצריכה לעלות לשירות עוד שבוע. לאן לעלות? היא צריכה לעשות שירות עוד שבוע. כן. והיא רוצה לעלות למדרשייה, והמשפחה שלה ממש מתנגדת לזה. מה היא צריכה לעשות? יש חופש הבחירה והיא יכולה לעלות למדרשייה, וזה הכי נכון והכי צודק, וזה הדבר הכי בטוח גם. אבל אין אפשרות, המשפחה שם ממש מתנגדת לזה. המשפחה לא קובעת, היא בוגרת מספיק בשביל להחליט לעצמה. אוקיי. בהצלחה שיהיה לה. תודה. כן. כבוד הרב, יש פה איזו אישה שהבן שלה מוגבל ו... יש לו בעיה בהתפתחות וגם בדיבור. כן. והיא מוכנה לקחת עליה קבלה, תברך לה את הבן שלה. איפה היא? כן, את היא מוכנה לגמור את התנ"ך? לקחתי על עצמי. יופי, אז בזכות זה בעזרת השם. מה שמו? שמעון בן איילה. שמעון בן איילה, השם ירפא אותו בכל עבריו וגידיו מהרה. אמן. כן, עוד שאלה. מתי תבנה עיר מקדשנו? טוב, עוד הצעה אני אתן לכם לפני שאני אתן לכם קצת מתנות.
אתם יודעים שבראש השנה אנחנו צריכים לעבור לפני הקדוש ברוך הוא, ושם מחליטים מי יחיה, מי ימות, מי יהיה בריא, מי יהיה חולה, מי יהיה עשיר ומי יהיה עני. וראיתם שבשנה האחרונה קרו כמה מקרים איומים, ובפרט בדימונה שמתאבלת היום על הריגתן, רציחתן של שלוש נשים בתאונת דרכים. זאת אומרת, אף אחד לא יודע מה צפוי לו, וכמובן שכל המקרים שקורים נקבעו כבר בראש השנה שעבר. ראש השנה הזה, שנקווה שיבוא עלינו לטובה, גם כן ייקבע ויגזר. אז צריך להרבות בשלושה דברים: תשובה, צדקה ותפילה מעבירים את רוע הגזרה. תשובה זה לחזור בתשובה באמת על כל הדברים שלא עשינו, ואלה שעשינו שלא היינו צריכים לעשות, ולקבל עלינו את התורה והמצוות. זה התשובה. תפילה זה צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, כי תפילה עושה חצי. וצדקה, שאדם עושה צדקה תציל ממוות, ואדם לא יודע כמה יכול לפדות את עצמו בעצם הצדקה שהוא נותן, כי על הצדקה העולם עומד והגאולה תלויה ושווה בצדקה וכו' וכו'. אז לכן כל מי שירצה הערב להשתתף ולהיות בעל זכות בהפצה של 500 דיסקים שקיבלתם פה בחינם, חיו יחיה, שבהם רואים את הנס, הם כבר ראו בפעם הקודמת, אני חושב. ראיתם את הסרט חיו יחיה בפעם הקודמת, לא? לא ראיתם? אז תכף נראה לכם. בכל אופן, זה תחיית המתים של תינוק שנפטר 20 דקות וחזר לחיים. אנחנו מפיצים 100,000 שניים עכשיו בחינם לציבור יהודי בארץ, וזה מעורר אותם לתשובה. הזכות היא גדולה להחזיר יהודי בתשובה, כי כל הזכויות שלו וצאצאיו שלכם. העלות היא 2 שקלים לדיסק, 1,000 שקלים זה 500 דיסקים, 10 תשלומים זה 100 שקל לחודש, זה יוצא ליום 3 שקלים, זה שקל תרומה לתפילה. כל תפילה נותנים שקל צדקה. הנה יש לך כבר למשך הזמן 3 שקלים ליום, 100 שקלים לחודש, 1,000 שקלים, סיימת, 500 דיסקים תחלק או נחלק בשבילך, כדי שיהודים יתקרבו לאביהם שבשמיים. עם זכות כזאת לבוא לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה, אתה מסודר, ודאי שתחתם בין אלה שיהיו לחיי השנה הבאה והעולם הבא בזכות הבעלי תשובה. אז אלה שרוצים יקבלו פה תפסים, תעבירו להם, ימלאו, יחתמו, יחזירו, ואני גם מברך, תכתבו למעלה. בינתיים אני אראה לכם את הסרט חיו יחיה. זה הסרט שאנחנו מפיצים. בבקשה. זאת אשתי שני, אנחנו בני 27, התחלנו להתחזק לפני בערך כ3 שנים בזכות הדיסקים של הרב אמנון וההרצאות שלו, הרב אמנון יצחק. אנחנו רוצים לספר לכם על הנס שקרה לנו על הבוקר, נס שאין כמוהו, תחיית המתים ממש. הלידה התקדמה מאוד יפה, מרגע שנכנסנו לחדר לידה. באמת הכל התחיל כמו שצריך, והיינו מרוצים מהכל, מההתקדמות. היה אמור להיות לידה רגילה, פשוטה, כמה שאפשר. עד שזה התחיל להסתבך עם זה שבימי שפיר היו מים קוניאליים, שזה נכנס לריאות של התינוק.
זה הקשה עליו לנשום, וממש לקראת הסוף כבר הוא היה צריך לצאת, והדופק שלו היה נעלם מדי פעם. זה היה בלחץ והרבה עזרה מהרופאים, ואני התאמצתי כמה שיכולתי. התחילו לעשות לידה כמה שיותר מהר, לדחוף שהתינוק יצא, שזה לא יפגע לו בדופק. בשלב מסוים נעלם הדופק והוא הפסיק לנשום. עוד פעם אני מבקש, התינוק הנולד שאני בת שבע, השם יציל אותו שיחיה בעזרת השם. הלידה נתקעה, לא היה כבר צירים שיכולים לעזור לדחוף, רק כוח מה שאשתי הייתה יכולה לעשות. בגלל שהזמן היה מאוד קצר, כי הילד כבר לא נשם, זה הביאו דחוף בקום בשביל לשאוב אותו משם כמה שיותר מהר. כל התהליך הזה בערך רבע שעה, בערך 20 דקות, עד שהתינוק יצא. ובאו עוד רופאים, ועל הלידה הזאת היו בערך 4 רופאים, ועוד מילדות מסביב. המצב הסתבך, ברגע שהתינוק יצא אני עמדתי בכניסה לחדר ואני שומע שמברכים את אשתי, כל הכבוד, זהו, לחץ טוב, הוא יצא אחרי שחתכו ושאבו את התינוק מבקום. בסופו של דבר התינוק יצא ומברכים אותה על זה, אבל אני לא שמעתי בכי של תינוק והבנתי משהו לא בסדר, אני לא ידעתי בדיוק מה קורה שם. בזריזות קרו את חבל הטבור והניחו אותו שם, ואני רואה כמה רופאים בלחץ מטפלים בו, ופתאום כל החדר נהיה כמרקחה ולחץ מטורף היה שם, ואני פתאום מבינה שמשהו לא בסדר עם התינוק. אז אני שואלת את הרופאים אם הכל בסדר ואף אחד לא עונה לי, ואני מחבקת את הרבנית ואני מסתכלת עליה והיא מרגיעה אותי ואומרת לי הכל יהיה בסדר בעזרת השם. ואני שואלת את הרופאים עוד פעם, הכל בסדר, הוא חי? אף אחד לא עונה לי. ככה במשך כל הזמן שהם טיפלו בו, אף אחד לא נתן לנו תקווה שהכל בסדר. הם כן אמרו מדי פעם, הרופאים בודקים אותו וכבר יודיעו לכם. אף מילה מעבר לזה. אני ממש ראיתי כאילו הולכים להודיע לי שזהו חמודה, ניסינו הכל. התחלתי לבכות ואני רואה גם את בעלי חסר אונים שם בחוץ. ולמדתי בכניסה וראיתי פתאום מניחים מולי תינוק בצבע סגול כהה, חום כהה כזה, שהוא לא זז. אני ברגע הזה אומר הוא לא נושם, ואני מבין שמשהו, באותו שנייה חשבתי חרב עולמי. אני יצאתי שתי צעדים החוץ לחדר, פתאום התחלתי לא להרגיש את הגוף מרוב, כאילו ידעתי מה קרה והבנתי באותו רגע. אמרתי לרבנית, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות, אני כל כך השתדלתי כל ההיריון לשמור על עצמי, הייתי קמה בבוקר עם בעלי לשמוע את הרצאות של הרב. שהוא חזר בתשובה הוא נהיה חי. ולא לשמוע שירים ולא להסתכל בדברים שלא צריך כדי שהילד הזה יצא צדיק. ולא יכול להיות שזה ככה. באותו זמן, כבר בערך רבע שעה, הוא היה בלי דופק. ממש היה לי קשה להאמין למקרה, לא האמנתי שזה יכול לקרות, שזה הריון 9 חודשים, וכל כך אתה מחכה לזה, וזה ילד ראשון, ואתה מחכה כל כך, ופתאום מוציאים לך פשוט גוש בשר כזה שלא זז, ואתה לא יודע איך לקבל את זה. תינוק ממש יצא מהבטן, לא תינוק חי. והרופאים גם לא דיברו עם אף אחד, היו בלחץ, התחילו לעבוד מהר על התינוק ולנסות לעשות לו אחייה והנשמה, ואחד מנקה לו את הריאות, אחד לוחץ לו במקומות, אחד מכניס לו מחט עם אדרנלין ללב. כמה דקות אני לא מצליח להירגע, אבל פשוט אחרי כמה דקות פשוט התאוששתי, אמרתי לעצמי, לא יכול להיות שזה קורה לנו, לא יכול להיות שזה קורה לנו. והתחלתי לפתוח באשם, אמרתי, הקדוש ברוך הוא, אני יודע שהכל יהיה בסדר, דבר כזה זה רק מהרב, מהשיעורים בבוקר, של אמונה וביטחון, שפעמיים למדנו את השער הזה עם הרב,
וזה חיזק אותי, וזה נתן לי כוח, לא רק בזה, בדברים אחרים גם הרבה, אני ראיתי הרבה ניסים ונפלאות, זה שינה לי את החיים, האמונה הזאת ושאר הביטחון הזה, זה שינה לי את החיים, מאלף עתה, ופה זה היה הניסיון הכי גדול שלי, ואני לא אשקר, לא עמדתי פה במיליון אחוז, אבל כשאמרתי את זה וכשאימנתי את זה ואני הולך במסדרון הלוך קדימה אחורה קדימה אחורה ואני אומר הקדוש ברוך הוא אני מאמין בך אני יודע שהכל יהיה בסדר לא יכול להיות, לא יכול לקרות דבר אחר הכל יהיה בסדר הכל יהיה בסדר נכנסתי לחדר אשתי וצעקתי לה אל תדאגי הכל יהיה בסדר הוא מחיי מתים מחיי מתים אמרתי לה אל תדאגי הכל יהיה בסדר אמרתי לעצמי, אני אקבל כיסוי ראש, ובעלי בא לידי ואומר לי, אני אקבל על עצמי גם ללמוד 6 שעות, ואני מבקשת מהרבנית שתתקשר לרב ותגיד לו, אולי הרב יכול לברך אותנו, הברכה שלו תמיד עוזרת. אנחנו אין לנו מספיק זכויות שאלוקים יעשה לנו כאלה ניסים. אולי בזכות הרב אלוקים יעשה לנו פה איזה ניס. אילו אחיה 1,000 שנים, לא אוכל שלם תודות לו. אם ישלחני למרחקים בחצי הלילה, רק שנייה זה דחוק בית חולים. כן. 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 טוב, מה קורה שם? וכרגע מה מנסים לעשות? בסדר. אני לוקח בעזרת השם תענית 40 יום להצלתו בעזרת השם יתברך. בסדר. מי שרוצה, הילד יצא בלי דופק, תינוק שנולד. מי שרוצה לקחת עליו לרפואה, בבקשה. אשריך לחיי עולם הבא. אשתו של הרב הייתה ליד אשתי, הייתה עוזרת לו, והיא שלחה לו הודעה, והרב קיבל על עצמו באותו רגע 40 יום תענית, ועוד 2 אנשים קיבלו על עצמם שם לידו, ואני אמרתי להשם, השם, אני מקבל על עצמי 6 שעות ביום לימוד תורה, ועוד 40 יום תענית גם, אחרי ששמעתי שהרב קיבל, גם אני 40 יום קיבלתי. אשתו של הרב, הרבנית, שתהיה בריאה, צדיקה, מדהימה, כמה היא חיזקה אותי וכמה היא עזרה לי, בלי התמיכה שלה, אני לא יודעת אם היה לי כוחות לעמוד בזה. אחרי כל הקושי של הלידה, הלידה הייתה מספיק קשה, והיא עוד היה לה את הכוח לחזק אותי ולהגיד לי שהכל יהיה בסדר ושאלוקים יעזור ולקרוא תהילים. והיא בעצם נתנה לי גם את הדוגמה כמה אני צריכה להיות חזקה. מחיית המת, מחיית הבן שלנו, והרופאים הצליחו להזיר את הדופק שלו. אחרי בערך 20 דקות אני שמעתי ככה מוניטור פתאום מתחיל לצפצף לעניין ולא צפצוף אחד שלם. אחר כך בעלי בא ואומר לי, מאמי בסדר, הכל בסדר, יש לו דופק, הוא נושם, הכל בסדר, תרגיש, שמעתי אותו בוכה. ואז אנחנו התחלנו כמובן לפקוט ולהודות לאלוקים, כי היה לנו פה נס גלוי, זה לא היה... היה לנו פה נס גלוי, התינוק ממש היה, יצא מהבטן, לא תינוק חי. עוד יותר פלא, שחי כל כך הרבה זמן שהוא לא נשם, אחרי שעשו לו בדיקות ולקחו אותו לטיפול נמרץ של תינוקות, אחרי ייעוץ בין הרופאים, וראו שהוא לא צריך טיפול מיוחד, שהוא הכל בסדר, רק צריך השגחה קצת יותר רצינית, אבל הוא יהיה בסדר, ואין לו שום פגיעה, לא במוח, שבמצבים כאלה, בגלל שלא מגיע חמצן למוח, אז יכול לפגוע במיוחד אצל תינוק. ברוך השם, לא נפגע לו שום דבר, והוא זז, והוא בוכה כמו שצריך. ברוך השם, אין, שבח לאל, שבח לאל. הקדוש ברוך הוא הכין אותנו הרבה הרבה זמן למקרה הזה, לניסיון הזה. נס גלוי, הרופאים עצמם היו עמומים. הרופאים עצמם לא יכלו להירגע אחרי זה. והיו שם מלא הרבה רופאים בחדר, וכולם ראו את הנס הגלוי הזה. אני לא יודע איך להודות לרב, עוד לא הספקתי עוד להודות לו על החיים שהוא נתן לי ולאשתי שחזרנו בתשובה.
אני כבר צריך להודות לו על החיים של תינוק שנולד, שהוא קיבל על עצמו 40 יום לזכות שהוא יחיה. אז ככה שכבר כל המשפחה שלנו חייבים לו את החיים שלנו, ובעזרת השם יהיה סנדק, בעזרת השם, השם יזכה אותנו שהרב יהיה סנדק, ושהרב יבחר לו שם בעזרת השם, השם שהוא יחליט, זה מה שיהיה, אנחנו לא אכפת לנו, שהרב יחליט, מתבטלים לגמרי בעניין הזה, שהוא יחליט איזה שם שהוא רוצה, זה מה שיהיה, כי זה, יש לו חלק גדול בילד הזה, זה הילד שלו בדיוק כמו שלנו, ושל הרבנית גם. ותודה רבה לכם, ותתחזקו ותיקחו את זה, כי לא מובן מאליו כל הדברים האלה, כי כל יום ויום הוא עוד מתנה מקדוש ברוך הוא.
נתני מבטן אמי, צלתני להושיע עמי, נתת לי לשון לימודים שכולם לך ידעתני מבטן אימי, צלתני להושיע עמי, נתת לי לשון לימודי. אלה שרוצים לזכות להיות שותפים בהפצת 500 דיסקים כאלה, כמו שאמרנו, ב-100 שקלים ל-10 חודשים מכספי מעשר, יוכלו למלא הוראת קבע. אלה שמילאו כרגע, משה אברהם מילאו הוראת קבע, התברכו. אורי בן שלומית, רפואה שלמה מהרה, ומשה בן רבקה, זיווג אגון מהרה וחזרה בתשובה ופרנסה טובה. אז אם יש עוד מישהו יוכל למלא את הטפסים מהגברים, מי רוצה שירים את היד, תעבירו להם טפסים בבקשה. יצחק, כן, מי מהגברים רוצה ציציות? יש מישהו שרוצה? הנה, תעביר להם בבקשה. מי מהנשים רוצה כיסוי ראש? תן להם כיפות. מי מהנשים רוצה כיסוי ראש? אם אפשר להעביר להם בבקשה, תעביר להם. הנה כיפות, תעבירו עוד, תעבירו. מי רוצה עוד ציצי? תן לנשים כך. כן, אלה שרוצים למלא הוראת קבע יעבירו לכאן. ערב טוב לכם, תודה על ההשתתפות. תבורכו, כתיבה וחתימה טובה.